תודה לכל המעריצים שלנו, על העוקבים, על הכל, תודה. עשיתם העריכה טובה, כל תודה, מקווה יהיה לנו סרטון של עוגיית עוקבים, עוגיית עוקבים. נראה, זה לא בטוח. אוקיי, תקשיבו, כל התהליך הזאת, אמא לי ואבא לי, אתם לא מבינים איך זה התחיל, קודם כל תקשיבו בסרטכם. תקשיבו, חבר של אח שלי אמר, חייבים לפתוח ערוץ. כל הילדים פה שיש זה הכי, אפילו היא אחות הכי קטנה, אני אחרי זה, היא כאילו עד בת. ואז הוא גמלתה ביתי, ואז בסרטון אחד הוא גמלתה ביתי. טוב, תקשיבו, יש לנו פה אח מה זה גדול, סבבה, שאנחנו 3 אחים, סבבה, וזאת אחותי. תקשיבו, אם אתם רואים שיש לנו פה תורה לא טובה, זה בגלל הייתם לנו כל מקום, פה טובה. אם אתם רוצים סיור חדר, תגידו לנו. נכון. אם אתם רוצים, חכי, תגידי להם, אם אתם רוצים מדריך שעשיתי לכם זה, תגידו לנו בתגובות. נכון. תקשיבו, אבל זה לא משנה, אחרי מקלחת או אין יותר אחד, כי אחרי מקלחת זה יותר מלא. עשיתם הליכה טובה, מ-1 הגענו ל-13 עוקבים, הליכה טובה, ואמרתי תודה לכם על ההליכה הזאת, אני אוהבת אתכם, תודה. שבעיקר אני עושה כאן מלא סרטונים, אוהבת אתכם. אנחנו אוהבים אתכם, יאללה, ביוש. תודה על ההליכה הזאת. תמשיכו לעשות כמה שיותר עוקבים, ועוד מלא עוקבים, ומעריצים, ותגובות, והכל. שנגיע ל1,000 עוקבים. אושר, זו חברה שלי, היא גם עוקבת שלנו, אני רק קצת להגיד לה, אושר לא לצחוק עליי שאני עם אחותי, וזה טוב. ביוש. חכי. נמשיך. אם אתם מגיעים ל1,000 עוקבים ואתם לא מאמינים מה אנחנו רוצים לעשות, אנחנו רוצים להמציא משקה חדש. כן. ובארז. שיהיה לנו ולוג טיסה לאילת. רציתי שאתם תגלו, אבל אנחנו עוד ניסע לאילת ובואו נראה לאיזה מלון. ביוש. ואנחנו מקווים אם אנחנו מגיעים גם לעוקבים וגם משקה חדש בארז שלנו עם המשקה החדש בכל מיני צבעים שאתם רוצים. לא בטוח.